היה פעם מלך שהיה לו דבש מאוד טעים. המלך מאוד אהב את הדבש שלו, והיה אוכל ממנו הרבה מאוד. יום אחד עלה חשש בליבו שיבוא יום והדבש בארמון ייגמר. החיל את המלך להיות חכם, הזמין שלושה אנשים נאמנים, הפקיד בידי כל אחד מהם כד שלם של דבש, וביקש שישמור עליו כעל בבת עינו. עברו שנתיים, הדבש בארמון אכן נגמר, והמלך נזכר בשלושת הנאמנים. הוא זימן אותם לארמון שיבואו עם הדבש. הראשון פתח ואמר, אדוני המלך, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל כל כך הרבה שמעתי על הדבש המלכותי. החלטתי לפתוח ורק להריח אותו. ואז התפתיתי לטעום קצת, אני לא יודע איך זה קרה, אבל מצאתי את עצמי עומד ליד כדרק, אני ממש מתנצל. המלך כעס מאוד ושלח אותו לכלא לשארית חייו. הגיע השני, הביא למלך את הכד סגור, חתום בחותמו של המלך. המלך שמח מאוד וציווה לתגמל אותו בשק של זהב. כשהגיע השלישי, הוא התחיל בדיוק כמו הראשון. אמר למלך, שמעתי על הדבש המלכותי, החלטתי להריח, התחלתי לטעום, וטעמתי וטעמתי, ואז הגעתי לחצי הכד. פתאום נזכרתי שזה הדבש של המלך, סגרתי, והנה אדוני המלך, הבאתי לך חצי כד. אני מוכן לקבל עליי כל עונש שתשית עליי. המלך חייך ואמר למשרתים, תנו לו שני שקים של זהב, כפול מהשני. קפץ השני ואמר, אדוני המלך, אני לא מערער על משפטיך, אבל אני חייב להבין, הרי הוא השאיר רק חצי וקיבל כפול ממני. אמר לו המלך, הוא טעם, ובכל זאת השאיר. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על חטא העגל. משה רבינו יורד מההר, ומגלה שעם ישראל, שרק לפני 40 יום זכו להתגלות אלוקית בהר סיני, עשו להם עגל וחטאו בחטא הגדול מכולם. משה מיד משליך את הלוחות ושובר אותם. הפרשה ממשיכה לספר לנו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שהוא רוצה להשמיד את עם ישראל. משה רבינו מיד נעמד בכל כוחו, ואומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה מוחה אותם על פני האדמה, מכינינה מספריך, תמחק אותי מספר התורה שלך. כשקוראים את הפסוקים בתורה, עולה מיד השאלה, אם משה חושב שמגיעה להם סליחה, למה הוא עצמו שבר את הלוחות? ואם לא מגיע להם, אז למה הוא מתקומם כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש אותם? אלא שכאן תמון ההבדל בין הלוחות הראשונות ללוחות השניות. כשעם ישראל עמדו במעמד הר סיני, חשב משה שהעבודה שלהם הולכת להיות עבודה של צדיקים. צדיקים שזכו להתגלות אלוקית, הגיעו לדרגה גבוהה מאוד מבחינה רוחנית. אבל זו הייתה הנחתה מלמעלה, לא לגמרי בהפנמה של עם ישראל. הם קיבלו את התורה בלי שום הכנה פנימית באמת שלהם. לכן עם ישראל יכלו ליפול. אז הבין משה שהלוחות האלה, שכוחם הוא עבודת הצדיקים, לא מתאים לעם ישראל. ולכן הוא שבר אותם. הוא עלה מיד להתחנן עבור עם ישראל לבקש את הלוחות השניות שהיו מותאמות לעבודה של בעלי תשובה. העבודה שנדרשת מבעלי תשובה היא שזה יגיע מהפנימיות שלהם, מהרצון שלהם, וכך זה יישאר איתם לנצח. כשהם ידעו שגם אדם שנופל יכול להתנער מהלכלוך שדבק בו ולקום, ירידה לצורך עלייה. יהי רצון שנצליח תמיד להיות בעלייה והתקדמות, אבל גם אם חלילה אנחנו חווים נפילות, שנדע להתרומם ולקום. זה בעצם מה שכתוב במגילת אסתר, קיימו וקיבלו היהודים. אומרים חז"ל, קיימו מה שקיבלו כבר. בזמן מרדכי ואסתר, עם ישראל קיבלו על עצמם מרצונם לקיים את התורה והמצוות שניתנו בסיני כביכול בהנחתה מלמעלה. כי דווקא מתוך הניסיון הגדול שהיה להם בזמן הגזרה, גילו כוחות מהפנימיות שלהם והפנימו את התורה בתוכם. הימים האלה נזכרים ונעשים בכל שנה ושנה, יש לנו תמיד את ההזדמנות מחדש לקיים את מה שקיבלנו כבר, ולהוסיף בעוד החלטות טובות חדשות, בחיזוק המעשים שאנחנו כבר עושים, ובזכות זה נזכה להמשיך את שמחת הפורים עם כל עם ישראל בירושלים עיר הקודש עוד היום. שבת שלום.